Now? כן. Start now? Yes. Up, יופי. Up, יופי. עוד. Up, יופי. Up, יופי. Up, יופי. Up, יופי. Up, יופי. Up, יופי. עכשיו משהו אחר, לא כל הזמן אותו דבר. דודה דודה דודה. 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 בודה בודה בידה. בודה פיתה פיתה. פיתה פיתה פיתו. פיתה פיתה פיתה. פיתה פיתה פיתו. פיתה פיתה פיתה. פיתה פיתה פיתה. לא יודע. לא יודע מה לעשות. עכשיו בוא נחכה אולי שהיא תדבר. זה מה? That's it. That's all I know. זה? אוי, תיזהר שלא יתפק בראש. וזה. יופי. נשמה שלי I אתה. won't let her swallow it. לא, לא לתת לה את זה ביד. זה קטן מדי. No, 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 טוב, no, טוב no, שידעת no. שהיא יכולה לבלוע את זה. טוב שידעת, מאמה. No, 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 no. No, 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 no. No, no, לא, no, לא לעשות no, פרצוף לא יפה. No, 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 no. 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 No, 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 no. נועה אוהבת את אח שלה. היא אוהבת את אח שלה הגדול. טלטלי לי. You try, Emma. מה? You have to. You try this. טל? Up, יופי. טל, תסתכל עליי. טל, אתה אוהב את נועה? כן. אתה אח גדול? לא, הוא אח גדול שלי. מה אתה חושב? מה אתה חושב? שזה טוב שיש לנו את נועה או יותר טוב בלי נועה? Are you speaking to me? את מדברת לי. לא עונה יפה.